בוקר טוב לכולם, אני אפתח היום את הסשן הזה, האמת שאני מאוד נרגש, זה סשן שאנחנו א' מתכננים אותו כבר מלא זמן, וב' אנחנו מאוד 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 רצינו להגיע לשם, אנחנו באמת חושבים שאחד הדברים החשובים שיובילו את תחום הבדיקות בשנים הבאות, זה כל הנושא של בדיקות אוטומטיות, מרוב התרגשות גם לא הצגתי את עצמי עד הסוף, אני 25 שנה בתחום הבדיקות, התחלתי באמדוקס, באמדוקס ניהלתי, או יותר נכון הקמתי את הקבוצה של הבדיקות האוטומטיות, אחרי זה ניהלתי גם את הקבוצה של הפרפורמנס, הייתי גם בלייב פרסון כמה שנים, ניהלתי שם מן הסתם את הבדיקות האוטומטיות והפרפורמנס, באמדוקס הייתי 10 שנים, השנה סגרתי 10 שנים במטריקס, במגוון רחב מאוד של תפקידים, כמובן שהגעתי למטריקס בשביל להקים את הפעילות של הבדיקות האוטומטיות, ותכף אתם תבינו כאילו למה אני מבלבל לכם כל כך הרבה את המוח על עצמי, בהקשר של בדיקות אוטומטיות, כי באמת זה אחד הדברים שאני רוצה, שאני ארצה לפתוח את כל ה... את כל הסשן הזה, עד שאני אעביר את השרביט לעידו, והוא בעצם ייתן לכם את כל ה-case study של, של איך, איך מטמיעים בדיקות אוטומטיות בעולם של קונטיניוס. אבל לפני הכל, חבר'ה, חברים וחברות, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג לכם את מטריקס גלובל, את השירותים שלנו, ומטריקס גלובל, במטריקס גלובל אנחנו מחלקים את זה לתחומים, לשירותים ול-added values, אז מבחינת תחומים יש לנו את תחום האג'ייל שאנחנו מתמחים בו ואנחנו עושים ייעוצים בתחום האג'ייל, יש את תחום הפיתוח, מה שנקרא אצלנו בחטיבה 8300 שנותנים שירותים של, של פיתוח גם בתלפיות עם בנות חרדיות, יש לנו יותר מ-900 בנות חרדיות שעושות גם, גם פיתוח תוכנה בכל השפות שיש וגם, וגם בדיקות בכל הרמות שיש, שתכף אני אפרט כאילו על עולם הבדיקות. כשאני מדבר על כל השפות שיש, אז כמובן ג'אווה סקריפט, ג'אווה, סי-שארפ, פייתון, מה שאתם לא יכולים לדמיין, מכל מגוון הפולסטאק הקיים. עוד תחום שאנחנו מתמחים בו זה עולם הבדיקות והבדיקות האוטומטיות, שכמו שאמרתי אני מנהל את מטריקס בדיקות. בתוך התחום הזה של בדיקות ובדיקות אוטומטיות יש לנו גם את הקבוצה של טופ-קיו, שזה 70 מהנדסים שיושבים וכותבים בדיקות אוטומטיות, אם באזור הבדיקות אוטומטיות ל-API או בדיקות אוטומטיות בעולם ה-UI, בטופ-קיו בעיקר מתמחים בעולם האופן סורס, והיום אנחנו שמחים גם להציג לכם את הצד השני שלנו, את הפן, וזה גם מה שהמצגת שלי תדבר על, על העולם של, של קודלס אוטומיישן, ויש לנו את כל הקבוצה של הדב-אופס, שקבוצה של הדב-אופס גם מייצגת את, את הכלים אצלנו, שהקבוצה של הדב-אופס מתעסקת גם בכלים שבכל שרשרת הדב-אופס האפשרית, במבו, ג'נקינס, סורסייף, you name it, גיט, כל החבר'ה האלה, וגם דב-אופס שמתקשר לעולם הבדיקות עם כלים כמו מגוון הכלים של אטלסיה, כל הכלים שמתקשרים לאטלסיאן, כלים לסריקה של קוד כמו קלוקווץ' וכמו סמיק. מבחינת שירותים, אז על כל מגוון התחומים האלה אנחנו נותנים שירותים גם של גם תכלס של פיתוח וכמובן התמאה, וגם שירותים של ייעוץ. ומבחינת added value, אז שוב יש לנו את כל הכלים, אנחנו יודעים גם לתת הדרכות בתחומים שאנחנו מתמחים בהם, אנחנו, יש לנו מתודולוגיות מאוד מאוד מסודרות לכל התחומים האלה, גם בתחום הבדיקות, גם בתחום הפיתוח, ומה שהכי חשוב,
זה נתפס כאילו שאנחנו נותני שירותים, אבל בעצם אנחנו קבוצה או חטיבה מאוד מאוד מקצועית. יש לנו צוות של CTO'ים, לכל תחום יש את ה-CTO או את ה-CTO'ים שלהם, שיושבים, חוקרים ומביאים באמת את הפרונט של התעשייה, ובאמת את הפרונט של התעשייה אנחנו תכף נביא במצגת הזאת. הלאה. אז מי הקבוצות אצלנו, ואני אעבור מהר כי הזמן מתחיל לדחוק, אז דיברתי על 8300 שזה בתחום של הפיתוח, יש לנו את אלפיות שזה הקבוצה של הבנות החרדיות, יותר מ-900 בנות חרדיות שבאמת מתעסקות במגוון רחב מאוד, גם בתעסוקה של פיתוח וגם בתעסוקה של בדיקות. יש את העולם של מטריקס בדיקות, שמטריקס בדיקות היום אחראית בתוך החטיבה, גם על הבדיקות הידניות אצל הלקוחות וגם כפרויקטים וגם כשירות מנוהל, וגם כשירות מנוהל של בדיקות, וגם אחראית על כל נושא הקודלס אוטומיישן וגם על בדיקות עומסים. אם תרצו עוד פרטים, כמובן שבסוף ההרצאה הזאת אנחנו נשאיר פרטים ואתם תוכלו לפנות אלינו. כל הנושא של אופשור, גם כן אצלנו בחטיבה, הפעילות בבולגריה ומקדוניה וגם בשאר מדינות במזרח אירופה, שאנחנו נותנים שם גם שירותים של פיתוח, בדיקות, כל מה שצריך, וכמובן בסוף מטריקס דב-אופס, שנותנים את כל מגוון השירותים בעולם כל מגוון הצרכים בעולם הדב-אופס, גם ברמה של הכלים וגם ברמה של הייעוץ. וכמובן שכל זה כאינפיניטי אחד גדול, ואתם יכולים לראות שעל כל שלב כאילו בתחום הפיתוח, יש איזושהי קבוצה אחרת שאחראית, ובאמת אנחנו יודעים לחסות את כל האינפיניטי, את כל האינפיניטי הזה עם כל הקבוצות האלה, וזה מגוון הפתרונות או מגוון הכלים כאילו שאנחנו משתמשים בשביל לתת ללקוחות שלנו, וזה גם חלק מהכלים האלה, אנחנו באים כפתרון, או עם הכלים האלה אנחנו באים עם פתרון, כפתרון ללקוחות שלנו. זהו, סיימתי את ההצגה על החטיבה, ועכשיו הבטחתי לעידו שאני גג 10 דקות, אז אני אתן את הסקירה המהירה שלי בעולם של לאן אנחנו מכוונים היום ועל מה אנחנו רוצים לדבר. הכנתי לכם פה איזשהו קיצור תולדות, מי שלא מכיר את נוח הררי ושכתב את קיצור תולדות, אז אם אתם לא יודעים, אז נוח הררי גם כתב את קיצור התולדות האוטומציה, סתם בצחוק, אבל נוח הררי כתב את קיצור תולדות האנושות, ומה שאני רוצה להראות לכם פה זה את קיצור תולדות האוטומציה, ובאמת בהתחלה על מה שדיברנו, זה היה רקורד וריפלי, אני זוכר בשנת 99, לקראת שנת 2000 או אחרי שנת 2000, הייתי מסתובב בין האקאונטים באמדוקס ומראה למנהלי האקאונטים, שאני מריץ ביזנס פרוסס בצורה אוטומטית ומראה את הידיים כאילו שאני לא נוגע והכל רץ בצורה אוטומטית. זה היה ממש קסם בזמנים ההם, וככה התחלנו את כל העולם של הבדיקות האוטומטיות. כשהתחלנו בעולם של הבדיקות האוטומטיות, בעיקר התעסקנו בדסקטופ אפליקיישן, זה היה מה שהתעסקנו, כי זה מה שהיה אז, כאילו, עולם הווב התחיל וג'עג'ע באותה תקופה, אני מדבר איתכם כמעט לפני 25 שנה, ומה שהיה מאוד מאוד חשוב, או מה שמאוד מאוד הוביל אותנו והנחה אותנו בסיפור הזה, זה היה שהיה לנו איזשהו גאנט מסודר לפרויקט, היה שלבים בכל קטע בפרויקט, ומה שהנחה אותנו זה מדיניות האנדובר, מדיניות המסירה, זאת אומרת, מסיימים את שלב ה-requirement, מעבירים לפיתוח, מסיימים את שלב הפיתוח, מעבירים לטסטים, וכל הקונספט של הבדיקות, כשאני מסתכל על העולם מהפרספקטיבה של הבדיקות,
כל הקונספט של הבדיקות ושל הבדיקות האוטומטיות נבנה על המדיניות הזאת או על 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 ההסתכלות הזאת של של העברה הזאת של מתחום לתחום, ובאמת היה לנו את הזמן לשבת ולעשות טסטים אוטומטיים עם קוד, וקוד מאוד מאוד מסובך ומאוד מאוד עמוס, ולאט לאט בנינו פריימוורקים ובנינו כל מיני דברים, ואני מדבר איתכם עוד בשלבים הראשונים, היה רק את הניצוצות של מרקורי בזמנו, ואחרי זה הפך ל-HP עם הכלים של היום הילדים, או הילדים של היום, או מי שכנראה גם מחובר לוובינר הזה, חלק מכם בטח אפילו לא מכירים שמות כמו ווינראנר ו-QTP ו-UFT, ואחרי זה זה הלך והתפתח לכלים אוטומטיים אחרים, אבל זה היה קוד, וזה היה פרמורקים, וזה אחרי זה עבר לאופן סורס, ולמלך של האופן סורס, שנקרא סלניום, ועל סלניום התחלנו לפתח באובג'קט אוריינטד, והתחלנו לפתח כאילו דברים מאוד מאוד מסובכים, ופה אני עוצר, תיקחו נשימה, אבל חבר'ה, זה עלה לנו ממון כסף, ובאיזשהו שלב, שהבנו שזה עולה לנו המון כסף, למה זה עלה לנו המון כסף? כי בסופו של דבר, היינו צריכים להושיב, בשביל הפיתוח הזה באופן סורס, אנשים שעולים המון כסף, מפתחים לכל דבר, וכבר הפסקנו לשלם על, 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 על הבודקים, שיעשו איזה שהם בדיקות אוטומטיות, או על מה שנקרא בודק אוטומציה, כי בודק אוטומציה היום, הוא מפתח לכל דבר, או בתקופות של האופן סורס. ואז הגענו לעולם האג'ייל. ובעולם האג'ייל, קרה לנו דבר מאוד מאוד מוזר. הדברים הפסיקו ללכת בצורה כל כך איטית, כמו שאתם זוכרים לפני ארבעה שקפים, שהיה פרויקט והיה גאנט והיה מדיניות, היה אינבובר. זהו, אנחנו צריכים עכשיו ללכת מהר, ויש לנו fast iteration, ואנחנו היום מדלברים, כמעט חמש אפליקציות, כמעט חמש גרסאות ביום, או לאו דווקא כמעט, יש מקומות שחמש גרסאות ביום, יש מקומות שחמש גרסאות בשבוע, אבל עדיין זה מאוד מאוד מהיר, ואנחנו כבר לא יכולים להיות איטיים, ופרמורקים, ומלא כסף, אנחנו צריכים משהו מאוד מאוד מהיר, ומאוד מאוד, שייתן לנו את הפתרונות, בצורה מאוד מאוד מהירה, ואז הגיע המושג continuous לחיים שלנו, וcontinuous בא ואומר, אני צריך לטסטס בכל שלב של הפייפ. מה זה אומר הפייפ? רואים את האינפיניטי הזה פה למטה? האינפיניטי הזה בא ואומר, בכל שלב, בשלב הריקוארמנט, בשלב הפיתוח, בשלב בין הפיתוח לדליברי, כל הזמן אני צריך לטסטס את האפליקציה, אז קם איזשהו מושג שנקרא continuous testing, ופה אני ממש מרים לעידו לבולה, continuous testing בא ואומר, אני צריך לטסטס כל הזמן, ואני צריך גם את הפלטפורמה שתיתן לי את האפשרות לטסטס כל הזמן, ותיתן לי את האפשרות לייצר טסטים בצורה מאוד מהירה, ולהפסיק כבר עם כל הפרמורקים, עם כל הסיבוך הזה, ועם כל ה-object oriented, ונוצר איזשהו מושג שנקרא codeless. מה זה אומר codeless? codeless בא ואומר, אני נותן לכם פתרון, שהפתרון הזה זה לאו דווקא בלי פיתוח בכלל, אבל עם פיתוח, עם הרבה פחות פיתוח, ועם יכולת לתת לאנשים שהם חסרי יכולות בקוד, לפתח תסריטים אוטומטיים, לתחזק אותם ולהריץ אותם. וזה יכול להיות פתרון מצוין לכל הנושא של הקונטיניוס, שאני צריך כל הזמן לעבוד ולייצר, ולא יכול לשבת ולשלם מלא כסף על צוות פיתוח וסיפורים וזה. ופה אני מגיע לפתרון של טסטים, ופה אני עוצר, ואני מעביר את השרביט לעידו, ומפה עידו יציג את עצמו. תודה ליאור. מקווה שכולם שומעים אותי, כי אני לא רואה ולא שומע אף אחד, שזה די מוזר לדבר לעצמי. ברוק נעלה את הסליידס. הנה, העברתי לך גם את הזה, כמו שכתבנו ב... אוקיי,
אחלה. אז כולכם אמורים לראות כרגע את מה שאני רואה. אז תודה ליאור, אפילו לא תיאמנו, אבל יצא שאנחנו מדברים, הרמת לי יפה מאוד, אני חושב שזה התחבר מאוד טוב למה שאני הולך להציג. אז אני עידו, אני ה-VP R&D של בוב, אני אוהב תמיד להציג את עצמי בבוב, אז בוב היא מערכת לניהול כוח אדם, שלפעמים אני מוצא את עצמי ואומר, זה נשמע אולי טיפה משעמם, אבל תחשבו שזה אומר בעצם כל מה שקורה מהרגע שעובד עתיד להגיע לחברה, ועד הרגע שהוא אומר, אמור לעזוב את החברה, זה בעצם איך קולטים אותו, איך עושים לו אונבורדינג, איך מחתימים אותו על המסמכים הדיגיטליים שלו, חוזה דיגיטלי, איך הוא מכיר את החברים לצוות שלו, תחשבו את זה בעולם ההייבריד, זה סופר סופר חשוב, באמצע יש לנו תהליכים כמו performance reviews, time management, time and attendance, surveys, compensation, כל מה שקשור לעולם העובדים, זה מה שאנחנו מנהלים, וכל מה שאנחנו נציג לכם זה איך אנחנו עובדים ואיך אנחנו בעצם מייצרים value ותוכן טוב ללקוחות שלנו, ויש הרבה כאלו, לאורך זמן. אז זה אני חוזר חזרה אליי, זה אני בבוב, אני עידו, אני אביא PR&D של בוב, אפשר לראות שאני כבר קצת מעל מחמש שנים נמצא בחברה, בשלל תפקידים. בעברי מעל 15 שנות ניסיון בעולם הפיתוח, מתוכם או בנוסף להם כמה שנים גם בעולם ה-QA, גם ב-QA Automation, אז מה שליאור הציג קודם הזכיר לי אותי לפני משהו כמו 18 שנה, כותב Automation Framework, איזשהו מוצר שבנינו, ובדרך כלל שזה מתחיל בכותב בעצמי, זה נגמר בזה לא עובד, אבל ניגע בזה טיפה בהמשך. אז אצלי, אני מנהל היום משהו כמו 45 אנשים, כל העיגולים פה זה אנשים תחתיי, אפשר לראות שהם טיפה רציתי להציג את שלל התפקידים, וחדי עין ישימו לב שאין פה משהו שקשור ל-QA, ניגע בזה בהמשך. אז דיסקליימר קטן, אני מדבר מהניסיון שצברתי לאורך השנים, זה לא one recipe fits all, אני תמיד אומר בכנסים מסוג הזה, אם מישהו יצא מפה עם 3-5 בולטים שהוא ילך ויבדוק בצד, ואולי יישם, אז אני עשיתי את שלי, אני חושב שזה, גם אנחנו ניגע בזה איך אנחנו עובדים, וקצת לא מתאים לכולם, אבל בסוף זה עובד. טיפה גלוסר, אני אעבור על זה טיפה בזריזות, כי אני יודע שיש לנו פה מ-QA Automation ל-Manual QA ל-CTO, יש לנו פה שלל של אנשי מתפקידים, אז אנחנו טיפה נרוץ על זה. אז Test Automation זה בעצם, במילים מאוד מאוד פשוטות, זה תוכנה שבודקת תוכנה אחרת בצורה אוטומטית. Continuous Delivery זה בעצם גם בא מעולם כמובן התוכנה, זה היכולת שלנו לעבוד בסייקלים קצרים, שאפשר לדלבר אותם החוצה כ-release, ולא כמה שטיפה, כמו גם שליאור יציג את זה קודם, לא בשיטת המקל העובר, אני סיימתי את זה, בוא נעביר את זה, בוא נעביר את זה, בוא נעביר את זה, בסוף זה פוגש לקוח, בעוד מלא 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 זמן. אז Continuous Delivery, המטרה שלו, אולי העיקרית, זה להביא value כמה שיותר מהר ל-end user. ב-fast iteration זה מה שנקרא, זה האקסלרטור של כל הדבר הזה, זה קצת יותר מעולם המוצר, זה אומר בואו נבנה דברים בחתיכות מהירות ובואו נצא עם value בחתיכות מהירות. אני קצת אומר, דוגמה לזה שאתם הולכים למסעדה, אתם לא, שמזמינים את התפריט, אתם לא מזמינים את כל התפריט, מחכים שהכל יהיה מוכן, ואז מקבלים את הכל לשולחן, ואז מגלים שבכלל משהו קר, משהו לא טעים, צריך להחזיר הכל, בכלל זה לא מה שהזמנתם, אז אנחנו מנסים להגיע לאיטרציות קצרות ומהירות, עם מה שנקרא MVP למוצר שלנו, ושזה יגיע ללקוחות כמה שיותר מהר, ושנקבל value חזרה כמה שיותר מהר. אז company culture,
פתאום מה קשור company culture בשיחה על test automation ו-continuous delivery. אז אני חושב, בוא נקרא שנייה ביחד את ההגדרה הלשונית. אז company culture can be defined as a set of shared values, goals, attitude and practice that characterize an organization. It's the way the people feel about the work they do, the values they believe in, and where the company is going and what it's doing together. אז זה נשמע הגדרה כזאת שם בשמיים ובגבוה, אבל אני קורא לזה בשלושה מילים, זה המנוע של כל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו כרגע. אי אפשר לעשות continuous delivery בלי culture טוב לדבר הזה, אי אפשר לעבוד ב-first iteration בלי הקלצ'ר של החברה שיתמוך בדבר הזה, ובטח שאי אפשר לעשות test automation בלי הדבר הזה, זה הכל מתחבר ביחד, וזה המנוע שמניע את כל הדברים, ואני טיפה אגע בזה בהמשך, למה אני באמת חושב שזה המנוע של כל הדברים. אז אנחנו, לא יודע כמה אנשים מכירים את זה, אבל זה מהמערכון, אני רוצה להיות שם, אבל אני כאן, אז בעצם איך אנחנו מתחילים? מאיזה כיוון? אז יש כמה guidelines, ואיך שכתבתי את הגיילס הבנתי, וואי, כל הוובינר הזה הוא מדבר על תהליכים ותהליכים, וברוב הדברים פה אפשר להוריד את המילה software או testing, וזה משהו שאפשר ליישם אותו לכל משהו process based בחיים שלנו. אז הגיילין הראשוני זה שהsoftware שלנו צריך לעבוד בשבילנו ולא the opposite way around. אנחנו רוצים כל הזמן להפתם ולבדוק שהפרוססים שלנו עובדים בצורה הכי טובה שהם יכולים. חלק מהדרך לעשות את זה, לעבוד בשיטת stop, start, continue, זה אומר, אם משהו לא עובד לנו, בוא נעצור את זה לגמרי או בוא נתקן את זה. אם אנחנו חושבים שיש כלים חדשים, טכניקות חדשות, בוא נעשה להם assessment או נעשה להם adoption. והכי חשוב אולי זה double down על הדברים שעובדים לנו טוב ונותנים לנו value. כי אנחנו כנראה עושים משהו נכון. ואולי הדבר הבולט האחרון שהוא סוגר את הכל ביחד, זה measuring, זה הדרך שלנו למדוד את האופטימיזיישן שלנו. זאת אומרת, אם ניקח את האנלוגיה שלנו לעולם הטסטים, השקענו המון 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 בטסט אוטומיישן, אבל עדיין מציעים לנו שואוסטופרים, עדיין מציעים לנו באגים, עדיין אנחנו מרגישים מורווחים, אנחנו לא מרגישים שהווליו מגיע לשם. אנחנו צריכים לראות שאנחנו מצליחים לעשות את האופטימיזציה וגם לקבל את הווליו בצד השני. אז fast iteration, אין פה איזשהו משהו חדש, זה אני חושב שהסייקל הדי ברור של איך הדברים עובדים. אז אני, בצורה שאנחנו אוהבים לעבוד, זה יותר מגיע לכיוון המוצר, יש איזשהו מה שנקרא, מגיע מנהל מוצר עם הבלו סקאי דרים שלו, ואומר אני רוצה ככה, אנחנו עושים לזה הערכה של טישר סייז, זאת אומרת אם זה small, large, small, medium or large, ואז אנחנו מתחילים, זה בעצם הנקודת התחלה טובה לדעת אם אנחנו בכלל בכיוון. יכול להיות שהמנהל מוצר אמר, יש לי רעיון מצוין, זה נראה לי קטן, אנחנו אומרים, שמה, זה פצצה, זה ענק, זה כמה חודשי עבודה, יכול שנעצור את זה שם. אני חושב שהמוצר הכי טוב שאנחנו נדלבר, זה המוצר שאנחנו לא נבנה, גם על זה אפשר לדבר שעות. הגדרה מאוד חשובה, בסוף האיטרציה, הפיתוח שלנו פוגש לקוחות. בואו נדבר גם על זה עוד שנייה. אנחנו רוצים להגדיר מה זה המינימום של האיטרציה. פה כל חברה יכולה להגדיר לעצמה, יש כאלה שעושים את זה שבוע, יש כאלה שעושים את זה שבועיים, יש כאלה שעושים בין שבועיים לארבעה שבועות, אבל זה צריך להיות קצר, וההגדרה שבסוף זה פוגש לקוחות. הכי חשוב זה גם להגדיר מה ה-MVP לכל רליס, ואם אנחנו מרגישים שהרליס, זאת אומרת הזמן שמגיע לנו להגיע לרליס ל-MVP, הוא גדול מהאיטרציה, בואו נשבור את זה, בואו נחזור לבולט הראשון, בואו נשבור את זה, בואו ננסה להכניס את זה לאיטרציה יותר קטנה, ונעשה זה בקונטיניוס עד אשר נגיע לאיזשהו יחידה, שבה אנחנו מרגישים שאפשר לדלבר את זה ללקוחות ולקבל איזשהו פידבק או ואליו. ויש פה ציטוט שאני מאוד, מאוד אוהב של אחד הפאונדרים של LinkedIn, If you're not embarrassed by the first version of your product, you've probably launched too late. אם היינו פה עם מצלמות, אני מניח שחלק מהאנשים היו מרימים גבה,
אבל אני באמת מאמין שזה נכון. לאורך השנים, אני בטוח להרבה מאיתנו פה יצא לעבוד על מוצרים שהיו מה שנקרא פי לבן, המון המון זמן לפיתוח, בסוף שפוגשים לקוחות, הלקוחות לא מבינים מה רצינו מהם, ואיך הדבר הזה בכלל אמור לעבוד, וסוגרים את זה. אני חושב שחוק הפרטו, ה-80-20, מאוד תומך בדברים האלה, ואנחנו באמת רוצים להוציא משהו, מה שנקרא, סנונית קנרי, לראות האם הלקוחות בצד השני מתחברים לדבר הזה, ואם כן, בוא נעשה זה דאבל דאון. כמו שאמרתי קודם, אופטימייז. מה זה אומר אופטימייז? יכול להיות שהיינו, רוצינו משהו שהוא, חתכנו את הסלמי דק מדי, והווליו לא מגיע שם. אז בואו נראה שאנחנו באמת לא חותכים דק מדי. בואו נראה שאנחנו עומדים בפאסט איטריישן, שאנחנו מצליחים באמת באיטרציות קצרות של שבועיים עד ארבעה שבועות, להוציא משהו ללקוחות. זה תמיד להסתכל על הפרוסס הזה ולראות איך אפשר לשפר אותו, ופה רואים את הדיאגרמה מצד ימין, קצת את הדיאגרמה, אני קל לזה טיפה ישנה, אז אנחנו מתחילים כמובן מספק של הפרודקט, דיזיין, הדיזיין יכול להיות דיזיין משותף גם של הדיזיינרים, גם דיזיין של הצוות של הדב, אימפלמנטיישן, QA, רליס, פידבק, חוזר, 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 עד שאנחנו מרוצים, אם זה אי פעם קורה. אופטימיזיישן של הפרוסס הזה נראה בצורה הזאת. אז רטרוספקטיב זה כלי מאוד מאוד חשוב, טיפה להסתכל אחורה ולהבין מה עבד טוב, מה לא עבד טוב, מה אפשר לשפר, כמה כל חלק בתהליך הזה לקח לעומת הערכות הראשוניות שלו. יכול להיות שאמרנו שאימפלמנטיישן ייקח 4 שבועות, הוא לקח בסוף 3 שבועות או 8 שבועות, למה? ה-QA לקח 4 שבועות במקום שבועיים, למה? הפידבק לא נאסף בזמן, למה? בוא נראה איך אפשר לעשות את זה טיפה יותר טוב. האם זה היה ריליס טוב? האם קיבלנו בכלל פידבק? האם בכלל השתמשו בזה? האם המטריקות שלנו בכלל מצדיקות המשך של פיתוח של הדבר הזה? quality, כמה באגים נמצאו בתהליך הפיתוח וגם אחרי זה בריליס? זה טיפה יכוון אותנו איפה אנחנו צריכים טיפה יותר להתפקס ולהתמקד. אז טיפה ל-continuous delivery, אז continuous delivery, אחד הדברים החשובים בו זה שאנחנו רוצים להוציא חתיכות קטנות של קוד. חתיכות קטנות של קוד, אני אוהב להגדיר את זה, זה בין 6-7 קבצים, יבואו ויגידו, 6-7 קבצים, אני יכול לעשות שם אלפי שורות, זה נכון, אבל זה חוזר לקלצ'ר, איך אתה מראש בונה את ה-class structure שלך, שלא יכיל המון המון שינויים, המון המון קבצים, המון המון קוד. יש כאלה שמודדים את זה בשורות קוד, יש כאלה שמודדים את זה בשורות קוד שנוספו או נמחקו, זה גם מאוד משפיע, וזה בעצם מאוד חשוב, כי אנחנו רוצים בעצם שמי שמהצד השני יעשה לזה ריוויו, זה הבולט השלישי, יוכל לעשות ריוויו בצורה מאוד מהירה, ומבלי קונטקסט סוויץ'. זאת אומרת, אני מסוגל לקחת עכשיו 4-5 קבצים, לעבור עליהם ב-10 דקות, להבין מה עשה פה, למה התכוון המשורר, לאשר את זה או לתת את הפידבק ולשחרר את זה. אני לא צריך עכשיו להקדיש שעות כדי לעבור על הדבר הזה. כל קוד שאנחנו מגישים חייב להיות covered by unit test. קוד בלי unit test פשוט לא עובר review והוא rejected. כל קוד שמוגש חייב לעבור review על ידי peer. עוד פעם, אם זה לא עובר ריוויו, זה לא נכנס. לפתח פיצ'רים חדשים מאחורי טוגלים, מה שנקרא דארק לאנצ'ינג, ניתן מילה על דארק לאנצ'ינג למי שלא מכיר, זה היכול שלנו בעצם לקחת, נקרא לזה פיצ'ר, לעטוף אותו ב-if, לשחרר אותו לסביבת פרודקשן שלנו, ובעזרת טוגל שנשלט מרחוק, אפשר לפתוח אותו ולסגור אותו. זאת אומרת, הקוד חי בסביבת הפרודקשן שלנו, אבל לא פוגש לקוחות, ובהדלקת טוגל זה בעצם אפשר להחליט האם זה מגיע לסאבסט של לקוחות, אחוז מסוים מלקוחות, לפי גאו או לפי מאפיין כזה או אחר, או לפתוח את זה לכולם, וגם אם יש בעיה כמובן אפשר לסגור את זה מאוד מהר. משהו מאוד חשוב זה סימפל CI pipelines, שזה אומר שכולם צריכים להבין אותם וגם לתחזק אותם, ובטח להבין מה קורה שהם נופלים. אז קצת דוגמאות למה זה simple CI pipelines,
אז יש הרבה מוצרי מדף היום, שזה סירקל CI, איתה באקשנס, וכל מה שהוא מנג', כל מה שהוא פשוט, אני מנסה פה ליצור פה קצת פיקוס, אנחנו רוצים להתפקס על מה שאנחנו עושים הכי טוב, וזה לכתוב קוד ותוכנה, ולא להתעסק בכל המסביב. דטרמיניסטיק רליס פייפליין, זה מאוד מתחבר למה שקרה מעל זה, אנחנו לא יכולים שפעם אחת יעבור הבילד, פעם אחת יחשל הבילד, בצורה מאוד ספורדית. פייפליינים מאוד מהירים, כי אף אחד לא אוהב לחכות. עכשיו, כל אחד יגדיר בשביל עצמו מה זה מהיר. הרבה פעמים אנחנו מוכנים גם להקריב או לוותר על מהירות בשביל לגבל סטביליטי. אז אנחנו עוד טיפה ניגע בזה בהמשך, איך אנחנו מסתכלים על זה. היכולת לעשות רולבק מהיר, זה אחד הדברים החשובים, כי shit will hit the fence. וזה אומר שאנחנו, אוקיי, עשינו release, אנחנו continuous delivery, אבל וואלה, עשינו שם, זה משהו עבר לנו את כל השכבות ההגנה שלנו, ויש bug או regressive, אנחנו רוצים עכשיו לעשות rollback בצורה מהירה. עכשיו, rollback לא יכול להיות מצב שזה ייקח עכשיו שעות או דקות ארוכות, זה חייב להיות משהו שהוא מאוד מהיר. כמו שאנחנו עושים release מהיר, אנחנו רוצים לעשות rollback מהיר. אז יכולת מאוד מאוד חשובה, ו-ownership. אז יש לנו פה טיפה את המעגל הזה, זה מעגל שטיפה מתאר מה שנקרא full cycle developers או full cycle engineers, זאת אומרת, זה מהשלב של ה-spec, design, code, test, release, monitor, זה באחריות ה-engineers, כמובן יש פונקציות שיכולות לעזור לדבר הזה, אבל העבודה לא נגמרת ברגע שעשינו release, אנחנו צריכים לנטר עוד ועוד ועוד, וגם פה נכנסים כלי אוטומציה נוספים, אנחנו ניגע בזה גם בהמשך. אז איך נראה השלב של האופטימיזיישן של ה-continuous delivery? האם כל הפול ריקווסטים או כל הקוד שאנחנו מגישים עובר review? אם לא, בוא נשפר את זה, בוא נתקן את זה. כמה זמן לוקח לפול ריקווסט לקבל review? כמה זמן לוקח לעשות review? האם כל הפול ריקווסטים עדיין קטנים? האם הבילד הוא מספיק מהיר, כמו שהגדרנו בהתחלה, 5-10 דקות? האם כל הקוד שאנחנו כותבים הוא under toggle, זאת אומרת, launch darkly? כמה באגים נכנסים עדיין כשאנחנו בדארק לאנצ'ינג? האם הם מה שנקרא bleeding לסביבת פרודקשן? והאם אנחנו ממקבלים את כל מה שאפשר למקבל? אז זה שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו אחרי כל רליס או אחת לכמה זמן, לבוא להגיד, אוקיי, האם הדברים שהגדרנו עדיין מתקיימים, אנחנו עדיין ב-continuous delivery שמאפשר לנו fast iteration. אז זה גם בולט מאוד חשוב. אז קצת אני אתן לכם דוגמה מה זה נקרא למקבל את הכל. אז זה אחד הפייפליינים שלנו, אמיתי, של הקוד של הקליינט שלנו. זה בגיט אבקשן, אתם יכולים לראות שזה רק סך הכל 21 דקות, וכל קובייה פה היא מקבילה לשנייה, חוץ מהטסטים, ובתוך כל קובייה גם שם הכל ממוקבל, אז אנחנו ספציפית פה עובדים עם איזשהו מונו ריפו, שבונה כמה וכמה אפליקציות, יש פה איזה 4-5 אפליקציות, א' הוא בונה אותם, הוא מריץ להם את הטסט, זה היוני טסטים, אחרי זה הוא מריץ טסטים, שגם שם יש לנו פרלליזם, אנחנו שנייה גם ניגע בזה, ומאוד ברור לצד השני מה קורה, אם אחד מהם נכשל, איפה הוא נכנס, נסתכלים בלוגים ומבינים. זה דוגמה נגיד לרליז שלנו, אז הוא גם פחות או יותר באותו זמן, רק עושה דברים נוספים, וקצת הורדנו את השלב של היוניטסט, כי הוא כבר נכלל בקודם, אבל גם פה מאוד ברור מה קורה. אפשר לראות שהשלב של הפרומוט קארנט, מה שנקרא, זה הרליס עצמו, זה מה שנקרא, משחררים לפרודקשן, הוא קורה אך ורק אחרי שכל הדברים מלפניו קרו, כולל טסטים. אבל רגע שנייה, אם היינו פה עם מצלמות, היו כנראה כמה שמרימים גבות, אבל איפה ה-QA בכל השלב הזה? אז טיפה בכמה גיפים להמחיש.
אז בטח כולם מכירים את כל הדברים האלה, כל הסייקלים האלה, QA חוזר, QA חוזר, בסוף הריליס מתעכב, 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 איך אנחנו בעצם יכולים to automate את הפרוסס של הטסטים. אז אני מניח שהרוב מכירים פה את הפילר הזה של, של הטסטים. אני קצת שברתי אותו ושמתי את הבראוזר טסט מעלה, מחוץ ל-end-to-end, אני, ככה אני רואה את זה בימים אלו, וזה בעצם הולך בסדר מקומפלקסיטי, מתחיל מהכי פשוט ליותר מורכב, וזמן ריצה והמורכבות של הטסט. אז אני חוזר, אנחנו מדברים טיפה על איך הדברים אצלנו עובדים, אז אצלנו האנג'ינירים הם אחראים על הקואליטי של הקוד שלהם, של הריליס שלהם, הם אחראים לבנות את הפילר הזה, ניגע בהמשך טיפה מה עברנו לאורך השנים עד שהגענו לנקודה הזאת, אז זה מתחיל ביוניט טסט, שהם כמובן קטנים ואינדפנדנט, הקוורג' שם צריך להיות לא פחות מ-85%, למרות שקוורג' זה לא משהו שצריך לקדש אותו, צריך לראות שזה מביא לנו value. בדיוק אתמול סיפרתי שלפני כמה שנים הוצאנו איזשהו פרויקט אאוטסורס להודו, אמרנו להם, זה הקוד שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים 85% קוורג' על כל הקוד שאתם כותבים, אחרי חודש שהם חזרו, הרצנו את הקוורג', ראינו 85%, נכנסתי ל-unit testing, ראיתי שהם באמת כתבו unit testing, אבל הם לא עשו assert אחד. פשוט קראו לפונקציות, הגיעו ל-85% coverage ועצרו. אז זו דוגמה טובה לזה ש-coverage לא באמת משקף. אז חשוב לראות באמת שהשלב הזה נותן לנו value. Integration test זה בעצם השלב של הבדיקה אל מול ה-DB או external vendors. לדוגמה, אנחנו שולפים currencies מ-external vendor, אז היינו רוצים לראות את האינטגרציה הזאת. API test זה שכבה מאוד חשובה, זה לבדוק את הסרבר בקריאות API. היא לפעמים יכולה טיפה להחליף את הדברים שאנחנו עושים בבראוזר, זה שכבה שאמורה לתת את הvalue שהבראוזר נותן לבר הרבה יותר מהיר. End-to-end test, זה מה שאני קורא לזה, זה קצת... בעולמות המייקרו-סרוויסים זה קצת סרוויס טו סרוויס, לראות שכל מה שיצרנו עובד אחד עם השני, כמובן שבראוזר טסט עושה את זה מרמה אחת יותר גבוהה, אבל אם אפשר לייצר עוד שכבה למטה שתהיה טיפה יותר מהירה מהבראוזר טסט, אז אפשר, הייתי ממליץ לעשות את זה. ואם נחזור טיפה לסכמה מקודם על האופטימיזיישן, אז קצת שינינו פה משהו, ראיתם, הוצאתי את ה-QA והכנסתי פה טסט אופטימיזיישן, שמחובר לשלב של ה-implementation, והוא מאוד כל הזמן קורה. בעצם אנחנו מחברים את הטסט אוטומיישן שלנו לכל pull request, לכל דבר שאנחנו מוצאים, רץ כל המגדל הזה של הטסטים על כל קוד שאנחנו מגישים אותו, מה שנקרא להוציא אותו לפרודקשן, ואם הוא נופל אז כמובן זה חוזר ל-implementation, ורק כשהכל עובר יש release ואז אנחנו חוזרים, והתחלנו בעצם, יצרנו את ה-first building blocks של הטסט, continuous test automation. אז קצת עוד פעם, בוא נסתכל על optimization, מה היינו בודקים פה, האם כל הטסטים שלנו הם דטרמיניסטים, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה מדובר על ביטחון בטסטים. האם הטסטים נופל פעם ביום, פעם בחצות, ואז אנחנו אומרים, רגע, בסדר, זה בסדר, תתעלמו, הוא בדרך כלל נופל, אם מישהו שומע או מישהו אמר את המשפט הזה, תבינו שהטסטים שלכם לא שווים כלום. אני בכוונה אומר את זה בצורה מאוד מוקצנת, גם יצא לי לבוא בארגונים שהיו צוותים מאוד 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 גדולים, של מעל 20 איש שכותבים טסט אוטומיישן, ועבדנו ברליסים של פעם בחצי שנה, 3 חודשים, ואז היינו באים לצוות, תגידו, מה מצב האוטומיישן? יש מלא מלא אדומים, אדום הזה בסדר, זה בסדר, אתם יכולים להוציא, אני, מה שנקרא, שיצא לי להגיע לנקודת ההחלטה, אמרתי, אני שם את הטסט אוטומיישן כגייטקיפר, ניגע בזה עוד שנייה בהמשך, זה חייב להיות, מה שנקרא, רמזור, אבל רמזור של הולכי רגל, ירוק, אדום, ירוק, אפשר להמשיך, אדום, עוצרים, אין כתום, אין דרך לעבור, זה חייב להיות מאוד דטרמיניסטי.
עוד דבר שאנחנו רוצים להסתכל על זה, כמה קל לנו לכתוב את הטסטים, האם הטסטים שלנו בכלל נכסים use cases אמיתיים מהעולם, האם הם מהירים, כמה זמן לוקח לנו לכתוב טסטים, האם הם robust to changes, זאת אומרת, אם אני בא ומשנה חתיכת קוד ואני עכשיו צריך להשקיע, כתבתי את הקוד בחמש דקות, אבל ישבתי שעתיים לתקן את הטסט, כנראה שהטסט שלנו הוא לא מספיק טוב, והבולט שאני פה שמתי אותו בבולט, שהבראוזר טסט זה השכבה הכי מורכבת של הטסטים, ואנחנו צריכים לוודא שאנחנו עושים אותה בצורה טובה, וניגע בזה בהמשך. אז קצת טיפה אמרתי שאני אספר איך אנחנו התקדמנו לאורך השנים, אז קצת ההיסטוריה שלנו בטסטים. אז אי שם ב-2015 הקמנו את בוב, היה רעיון מדהים, הרבה כסף מה-VCs, אין שום צוות, עבור 30 יום כבר הבאנו את החמישה אנשים הראשונים, שהתחלנו לבנות את המוצר, יש לנו כבר שני ריפויים, בקאנד ופרונטאנד, אני קורא לשלב הזה, זה הקלצ'ר נקודה אינית, זה ההתחלה של הקלצ'ר של החברה, כמו שאתם רואים, התחלנו ישר מיוניט טסטים, קוד ריוויו, סמול ריליסס, כבר עובדים מקונטינוס דליברי מדי וואן, כעבור משהו כמו בחצי שנה הראשונה של 2016, אז כבר יש לנו שהוא POC, יש לנו אונרשיפ, אין לנו QA, ה-QA עדיין הקואליטי נמצא אצל הצוות פיתוח, הם בעצם מנהלים את הסייקל, וכבר יש לנו את כל הפילרים הבסיסיים של אינטגריישן טסט, API, end-to-end ובראוזר, שבאותם ימים בחרנו בפרוטרקטור לעשות את הבראוזר טסט, פרוטרקטור מי שלא מכיר, זה שהוא framework adopted by the Angular team, מאחורי הקלעים המריץ סיליניום, וזה בעצם לכתוב בראוזר טסט בקוד. אז בחצי השני של H2 אנחנו כבר עברנו למייקרו סרוויסים, יש לנו כבר, אנחנו כבר go live, יש לנו כבר כמה לקוחות, הצוות גדל, יש כבר מעל 15 engineers, וגם החלטנו שבואו נוסיף גם manual QA-ים לכל התהליך הזה. 2017, עוד פעם גדלנו, כבר יש לנו 130 מפתחים, מעל 100 לקוחות משלמים, אבל אנחנו מכירים ומזהים הרבה מאוד בעיות עם הפרוטרקטור, היה קשה לנו to scale it up, הרמפ-אפ של המפתחים לדבר הזה היה יחסית מאוד הרבה ארוך וקשה, טסטים היו נופלים על ימין ועל שמאל, והחלטנו לעבור לטסטים היום, שהיו אי שם ב-2017 בתחילת דרכם. אני זוכר את הפגישה במשרדים שלנו עם אורן המנכ״ל, ואמרתי, וואי, זה מגניב ממש, יש לנו גם בדיוק QA. אם אני אצליח להעביר את הטסטים, את האוטומיישן לצוות ה-QA, כי זה כלי מאוד פשוט, אז אני אוכל להתמקד בעיקר ולכתוב קוד ופיצ'רים, ולרוץ עם הביזנס לוג'יק של החברה. אז זה מה שעשינו ב-2017, ובמשך השנים עבדנו בצורה הזאת עד 2019-20, כבר אנחנו 40 מפתחים, יש לנו גם אוף-שור דיבלופמנט, הצוות של QA כבר גדל להיות 4 אנשים, כולם כבר עושים את הטסטים אוטומיישן, אנחנו מזהים הרבה מאוד values, מודדים, עושים אופטימיזיישן, ועד 2020 מגיע עם COVID-19, ידוע לשמצה, וחלק מהתהליכים מה שקרה, the new normal גורם לנו לעשות, זה טיפה יסתכל על תהליכים שעבדו לנו טוב, תהליכים שעבדו לנו לא טוב, וקצת לעשות stop, start, continue. אז ההחלטה שלנו הייתה לסגור את הצוות של ה-QA, כי הרגשנו שהוא לא מתחבר טוב, בקונטיניוס דליברי שלנו, זה עוצר אותנו, זה לא בקצב שאנחנו רוצים, והאוטומיישן, גם התחלנו להרגיש, שהוא מגיע קצת לעצירה, בעצם עברנו את עצמנו להיות מצב שפולי אוטומטד QA, אז אני אספר, מה זה אומר, כי אולי לא אמרתי, אז אנחנו עובדים בקונטיניוס דליברי אמיתי, זה אומר שעל כל רליס, של כל מפתח, זה יוצא לפרודקשן במיידי. זה אומר שאנחנו ביום מוצאים בין 40 ל-60 רליסים, ויש לנו מעל 1,000 לקוחות,
מעל 1000 מעל 120 אלף אמפלואיסים שיושבים במערכת שלנו בכל יום. אז אנחנו כרגע בפולי אוטומטד QA. האונרשיפ של טסטים עבר לצוות הפיתוח. קיבלנו הרבה יותר טסטים מאי פעם, הם הרבה יותר סטביליים ונותנים הרבה יותר value מאי פעם. תחשבו על זה, מ-4 אנשי QA ל-40 פלוס אנשי פיתוח שבונים את האוטומציה. אני אתן פה את הכוכבית, באותה מידה יכלנו להגיד בוא נעביר את זה לצוות שעושה רק טסט אוטומיישן ולעשות גם את זה ככה. אז קצת בזמן שנשאר לנו, קצת אנחנו נעשה קצת איזשהו case study שלנו על browser test וטסטים. אז יש כמה חוקים בסיסיים שאנחנו חוזרים על עצמנו כל הזמן. אז הטסט חייב להיות דטרמיניסטי ויציב, חייב להיות מינימום של מינימום של false positives, קל לעשות לו maintenance, הוא חייב להיות הגייטקיפר של ה-SAICD, זה מה שאמרתי קודם, הרמזור. החוקים מלמעלה הם כאלה שמאפשרים את זה, וחייבים להיות, שיהיה לנו ביטחון בטסט, ומה שנקרא, אם טסט נופל, לא מוציאים אותו מהסוויטה וממשיכים, אלא מסתכלים, בודקים, מטפלים בו, וככה ממשיכים הלאה. אז בוא נדבר שנייה על טסטים כגייטקיפר. תתעלו רגע מצד ימין, מי שממש רוצה שיקרא את זה. אז למה אנחנו בחרנו טסטים? אז אתם זוכרים שאמרנו fast iteration ו-continuous delivery. אז אומר שטסטים בבראוזר יישברו כל יום בעצם, כי אנחנו רצים מהר, אנחנו בונים את המוצר נורא מהר, ואז כל שינוי קטן, תחשבו, כתבנו בראוזר טסט, הזזנו את הכפתור מפה לפה, או שינינו לו את ה-ID, שינינו לו את הלוקייטור, הטסט ייפול, לוקליזיישן, שינינו משהו, הטסט ייפול, הרבה מאוד דברים נשברים, כי אנחנו זזים מאוד מהר, אז זה אומר שהטסטים לא דטרמיניסטים. בהתחלה אמרתי, שמענו בפרוטרקטור, והיה לנו מאוד קשה לכתוב טסטים, היו המון false positives, אני תמיד זוכר את זה, שהסילנו מתחבר וטיימאוט, וזה עובד לוקלית, ואז מחצים את זה ב-CICD, זה רץ לסביבה אחרת, וכרום, וכל פעם צריך לשדרג, זה היה נורא. ללמוד פרוטרקטור לוקח הרבה מאוד זמן יחסית, ולעשות ריוז של קוד בפרוטרקטור זה לא סטרייט פורוורד, וזה בעצם עושה לנו דיפוקוס ממה שאנחנו באמת רוצים לעשות, שזה לבנות את המוצר בצורה טובה ומהירה. בסוף אנחנו סטארט-אפ שרוצה להוכיח את הvalue שלו כמה שיותר מהר. והבנו שאנחנו רוצים איזשהו managed service שיעזור לנו לפתור את הבעיות שהצגתי מלמעלה. פה אתם רואים מצד ימין, זה הפוסט מאי שם 2017, שאמרנו ביי ביי לפרוטרקטור, מה שנקרא בכבוד, ועברנו לטסטים. אז אני יכול להגיד שהמעבר לטסטים היה מעבר די מהיר. אני חושב שבשבוע הראשון הצלחנו לעשות רירייט לכל הטסטים שקטענו לפרוטרקטור בכמעט שנה פלוס. הם עדיין רוצים עד עצם היום הזה. אז זה קצת מהווליום הגדולים שטסטים נותן לנו ב-Fast Iteration. אז אמרנו, אנחנו זזים מהר, ה-HTML שלנו משתנה, אחד הווליוז הגדולים שטסטים נותן זה שהוא יודע לזהות את הלוקייטורים, זה מה שנקרא פה מצד ימין, על כל אלמנט שאתם עושים עליו בדיקה בעמוד, אז יש רשימה מאוד גדולה של לוקייטורים שהוקלטו בהתחלה, ואם משהו משתנה זז, אז יש אלגוריתם שיודע לבוא ולמצוא את הלוקייטור המתאים, ובמידה ואתה צורך, אפשר פשוט גם לבוא ולשנות אותו, אפשר גם לשים שם פרמטרים, אז קל מאוד להזיז את זה. זה נשמע אולי מצחיק, אבל זה שיש גוי בשביל ריזולט, וקומפריסון מול הבייסליין, זה משהו מאוד חשוב, אז בואו נראה לדוגמה הטסט שלנו שנפל, כולם יכולים להבין למה הוא נפל, הבייסלה נראה אחרת, המסך מצד ימין הוא אחר, הוא פשוט לא עבר שלב, אז קל מאוד להבין שזה לא, אין פה בג של הפרמרוק, אלא יש פה בג לוגי, משהו שהוא לא עבד פה, אז אנחנו מזהים את הבעיה במהירות, ויודעים לתקן אותה במהירות. אז דטרמיניסטיק טסט KPIs, אז מאוד חשוב גם להגדיר, מה זה מבחינתם דטרמיניסטי ולאן אנחנו רוצים להגיע.
אז זה סקרינשוט שלקחתי לא מזמן מהסקסס רייט שלנו, שעומד על 98.92, ורצים פה מעל 10,000 טסטים, פה זה נראה לי הטווח של 7 ימים, היום אנחנו כבר מגיעים לכמעט 15,000 7 ימים, אנחנו גדלים מאוד מהר, ומה שאנחנו זיהינו לאורך הזמן, שאנחנו יורדים מ-98%, אנחנו פוגעים בפרופוט של הצוות שלנו, זאת אומרת, אנחנו מ-40-60 ריליסים ביום יורדים לאיזה 20, 15, 10, זה אומר פחות value לקוחות, יותר Q יותר גדול ביציאה החוצה, ריסק הרבה יותר גדול, אז אנחנו הרבה כל הזמן מסתכלים על אותם מספרים כדי להבין שאנחנו נוגעים בנקודה המתאימה. קצת maintainability, אז קל מאוד לעשות גרופים של טסטים, אתם רואים פה טסט שעושה רג'יסטר לחברה, יש פה shared group שמשתמשים בו במקום אחד 91 מקומות, 127, 123, קל מאוד לקחת דברים, אפילו טסטים ממליץ לנו כשאנחנו מתחילים להקליט, שמע, יש לך פה shared group, בוא תחליף אותו בשלב הזה, יש יכולת של לעשות branching של הטסטים, זאת אומרת, אם עכשיו יש לנו קוד שאמור לשבור את ה-UI ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשנות איזה משהו, אפשר לצאת לברנץ', לכתוב את הטסט שם, לראות שהוא עובר ולמזג אותו למאסטר, זה גם מאוד נחמד. אז אני חושב שזה, אחד, זה הסלייד הכמעט האחרון, אז הייתי מסכם את זה שזה easy and sophisticated. אז ראינו כל מיני דברים קודם, הקלטות ו-UI ונחמד, אבל כן, אנחנו יכולים מתישהו לעשות עצירה, בואו נתחיל טיפה לכתוב גם קוד, אז זה פה סתם קוד שאנחנו מייצרים כדי לייצר קצת כל מיני מידע על האימייל הרנדומלי, company name, אפשר לעשות קריאות API, אפשר לעשות אחרי זה גם JavaScript אחרי הקריאות API, אז אנחנו פה בעצם מוצאים את מה שאמרנו כל הלנט דארק, אנחנו שולפים פה את כל הטוגלים שלנו. ובעצם אנחנו יכולים גם לכתוב בעזרת טסטים, מה שנקרא להיות forward and backward compatible. אז מה שדיברנו עם הטוגלים שלנו, של launch darkly, אז זה בעצם אני יכול לכתוב טסט שבודק את הגרסה בלי הטוגל וגרסה עם הטוגל, וזה מתחבר לביזנס לוג'יק שלי בעולם שלי, ואז בעצם אין מצב כזה שאני פותח טוגל וכל הטסטים נופלים כי השתנה כל ה-UI, אני מראש כבר מכין את זה. אז זה פחות או יותר ה-60 שניות שלי על continuous delivery וטסטים. וואי, היה מדהים אחי, מדהים, באמת, היה מהמם. תודה, אז בוא נראה אם יש פה שם שאלות. אני רק רוצה שיר למה שנשאר מהמצגת. אופה. זהו. אז עידו, אני לא יודע, אתה יודע, שנינו יכולים לענות על זה בכיף, כאילו אתה מוזמן לענות. לגבי האמבדד, מי ששאל לגבי האמבדד, אז הפריימורק הזה לא מתאים לאמבדד, הפריימורק הזה מתאים לווב וריספונסיב ומובייל, זה כרגע, ברודמפ, אני לא יודע מה, לא יודע אם יש תכנונים כאילו לעולם של אמבדד, אבל כרגע לא. ויש פה עוד שאלה, מה הפריימורק, איזה פריימורק משתמשים? אז כנראה שהתשובה היא טסטים, אבל טסטים היום, זאת אומרת, בהתחלה זה היה פרוטרקטור, כמו שהבנתי מעידו, ואחרי זה טסטים היום. מה זה, מי זה אסף? יותר מתאים לפיתוח, כלומר זה נראה. עידו, אתה רוצה לענות על זה? איפה השאלה? אני לא ראיתי את ה... אני רק אקריא לך, מרגיש שהכלי מתאים יותר למפתחים מאשר לבודקים. זה דווקא, אני אשמח שאתה תענה על זה. כן, אז אני לוקח את זה בתור משהו אישי, כי אז יכול להיות שלא העברתי טוב את הvalue, אז אני דווקא חושב הפוך. חלק מההיפותזה שלנו הייתה בתחילת הדרך, של בוא ניקח את הטסטים ונעביר את זה ל-QA, ושיכתבו, וזה עבד מעולה, וזה עבד טוב, ורוב הדברים שראיתי לכם פה, כולל הג'אבה-סקריפטים, זה ה-QA שלנו עשה. אני חושב שכל אחד יכול לכתוב את זה,
אני יכול להגיד לכם שגם אני היום בודק את זה גם מול מפתחים שמגיעים לארגון ולא מכירים את הכלי, והם די מהר לומדים אותו. בסוף זה כלי אוטומטי, יש אקסטנשן בבראוזר שמקליט את הפעולות שאתה מבצע על על הבראוזר, ואחרי זה אפשר להפוך את זה, מה שנקרא, זה החלק האיזי, ואז אפשר להפוך את זה לסופיסטיקייטד עם פרמטרים, עם כלים אחרים של לעשות גנריפיקציה של הטסט פלו ולהעביר דאטה פרמטרס, אבל לחלוטין אני חושב שכל מי שמבין טסט QA יכול להשתמש בכלי הזה. ועכשיו יש עוד שאלה, עידו, לפי דעתי אתה יכול לענות עליה, האם כל הבדיקות רצו כל הזמן מול כל הסביבות או רק פרודקשן? אוקיי, אז כדי לסבך את כל מה שאמרתי עלינו קודם, אז יש לנו סביבה אחת שנקראת פרודקשן. אז אנחנו רצים בצורה, מה שנקרא, כאוטית מסודרת, מתודולוגית נקרא לזה, מתודולוגיה כאוטית. אז הכל רץ מול פרודקשן. בסוף הקוד שאנחנו מוצאים של הקליינט הוא קוד שהוא יושב שנייה בצד בשהוא קלאוד פרונט, אנחנו שולפים אותו מהמגירה, מריצים עליו בדיקות, ברגע שזה עובר אנחנו עושים לו פרומוט לפרודקשן. בצד של הסרבר אז אנחנו עושים גרסת קנארי, שגם רצה בפרודקשן מול הדאטאבייס של פרודקשן, אבל אף אחד לא ניגש אליה חוץ מטסטים, רק ברגע שהדבר הזה עובר אנחנו בעצם עושים לה פרומוט של לסביבה. אז אנחנו תמיד מריצים את זה מול פרודקשן. יש יכולת גם ב-CLI של טסטים להריץ את זה מול ה-local-host בטאנל, זאת אומרת שאנחנו מפתחים, אפשר as we go גם לבדוק לוקלית את הסביבה שלנו לפני שאנחנו בכלל פותחים pull request, אז גם pull request, אז גם שם הכל רץ גם ב-pull request, זאת אומרת אנחנו מריצים את זה לאורך הדרך כל הזמן. לא נגעתי בזה במצגת, אבל ה-continuous monitor, אנחנו גם עושים את זה הרבה מאוד עם טסטים, זאת אומרת, יש כמה ליירים, יש לייר אחד של מה שקרה לפני שזה מגיע ללקוחות, שזה ב-CICD, ויש את במחאות המוניטור שרץ כל 5, 10, חצי שעה, תלוי בסוויטה שאנחנו רוצים להריץ, מול פרודקשן, ויש אלרטים שהדברים האלה נופלים. נקודה שעכשיו שכחתי ולהגיד, אז דיברנו קצת על הפס, למה טסטים נותן לנו ועוזר לנו. אז בטסטים בעצם אפשר לעשות פרלליזם של אינסוף, כי אם יש לך אינסוף כסף. אז היום אנחנו מריצים בפרלליזם של 20, זאת אומרת 20 סטפים במקביל, מריצים המון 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 טסטים במשהו כמו בין 6 ל-7 דקות, מכסים כמעט את כל המערכת שלנו, end to end, אז זה גם דרך אחת לעשות את זה. יופי, ושאלה אחרונה, האם יש לוקלי? התשובה היא כן, אבל צריך לדבר על זה. רובן ששאלת את זה, אתה מוזמן כאילו לדבר איתי על זה? יש לזה אופרציה שלמה? התשובה היא כן, יש ממשק לוקלי, לא חיצונית כאילו באינטרנט, אבל כאילו מה שנקרא, אם התכוונת להתקנת און פרם, אז יש התקנת און פרם, אבל בוא נדבר על זה, כאילו מי שרוצה להתעניין לגבי ממשק לוקלי, שידבר איתי, ידבר עם אלי, ואלי יקשר דרכנו. אז זהו, לצערי הייתי נותן עוד זמן לשאלות, אבל אנחנו צריכים לסיים. אז קודם כל, תודה רבה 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 עידו שטרן, היה באמת כאילו מעניין בטירוף. תודה לכם שהצטרפתם אלינו לוובינר הזה. אני נורא נהניתי, אני מקווה באמת שגם אתם. יש לכם פה את פרטי ההתקשרות גם שלי וגם של אלי, בכיף כאילו אתם יכולים להתקשר אלינו, אנחנו ניתן לכם את כל הפרטים שצריך לגבי כל מה שדובר פה בוובינר הזה, וזהו, שיהיה לכם אחלה יום, ותודה רבה שהצטרפתם לוובינר הזה.